זריקה ראשונה עם המקל. הופה. שרתיחות. טוב, מקל חדש, runway SR 10.3 מדיום, משקלי זריקה 8-50. אני מתחיל איתו עם ג'יק של 30 גרם, לנסות קודם להרצה, נקרא לזה. יש לנו דג ראשון על המקל, רק שנצליח להרים אותו. עדיף מכאן. עוד מאוד משוחרר גם 10 דקות תענוג.
עמרי תפס את הרחון. לא, עמרי, לא בינוני. וואלה, לידך? כן. טוב, בסדר, אז... אופה, נעילה, אחי, נעילה בלייב איתך, נעילה בלייב. יאללה, אחי, נדבר, תבוא, נדבר תכף. טוב. ביי. תצלם את האפון? כן. תצלם, גאנץ', משהו? לא צריך. אתה תוציא אותו עם זורק גאנץ'. זרוק, אחי, זרוק. הופ. אני זורק אותו אצלך בדלי. כן, ברור. נתחלק אחרי זה. איך ידעתי שהדמוי הזה, שהג'יג הזה יעבוד? לא, 24 גרם טנקסטן, כאילו הוא קטן יותר. רגע, אבל מה עכשיו תפסתי? מי שם? לא, לא, רק שמאלה. כמו תרחון. שוכר, תעשה עוד יום. אולי נאסוף אותם. היה משהו? ביי ביי. ברח. בייבי, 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 לוקוס. It's phonic.